שלום, שמי פרופסור הרשקו. לפני הרבה שנים אני עבדתי כאן, וזה מסריטים אותי מהפקולטה לרפואה. אז מסריטים אותי. המשרד שלי היה המשרד החדר השכן. אפשר להראות להם? אוקיי. שלום, שמי פרופסור הרשקו. אני פעם עבדתי פה לפני הרבה שנים. אנחנו נפגשנו, כן, קיבלת את התואר הנכבד, ואמרת שזה היה חדרך. זה או זה? אז אמרת שזה, אז אני מאז מרגישה את עצמי הרבה יותר. אני כבר מבולבל. זהו, ניכנס? פה הכנו אולם הרצאות, מסודרים בשורה כולם. נהדר, יאללה, זזנו. בואו, נרד במדרגות. כאן היה השולחן עבודה שלי. השולחן היה ככה. וכאן הייתה מין מחיצה שעל זה היו הבקבוקים. וכאן אני עבדתי, כן. וכאן היו תגליות רציניות, כן. בוקר טוב ילדים. באתם מתל אביב כל הדרך? כן. מישהו יודע מה זה הבניין הזה? הבניין שאתם יושבים בו עכשיו? הטכניון. זה הטכניון, נכון. זה חלק מהטכניון. בטכניון הוא אחת מן האוניברסיטאות, זאת האוניברסיטה הכי ותיקה במדינת ישראל. הטכניון הוא בן 103 שנים. עוד לפני שהייתה מדינה, הייתה לנו כבר אוניברסיטה פה. אז אני אספר לכם טיפה על עצמי ומה אני עושה פה. אז קוראים לי אהרון צ'חנובר, ואני נולדתי פה בעיר הזאת. אני קראתי על הקורות חיים שלך בוויקיפדיה ולמדת ב-MIT. נכון מאוד, ב-MIT ובבוסטון. והתחלתי לעבוד במחקר. במקום ללכת לטפל בחולים, החלטתי לעבוד במחקר. פרופסור צ'חנובר, פרופסור הרשקו, פרופסור רוס. Your discovery of a system for controlled protein degradation in cells has fundamentally changed our way of thinking about protein degradation. אנחנו גילינו את מכונית הזבל של גוף האדם. ואנחנו גילינו את המכונה הזאת, זו מכונה שהיא חלק מהגוף שלנו, שלי ושלכם ושל כל אחד מאיתנו, ולא רק של בני האדם, של התרנגולות ושל היונקים, וגם של הצמחים, וגם של החיידקים. זו מכונה שקיימת בכל עולם החי והצומח. זו מין מכונית זבל כזאת, היא מאוד מורכבת, שנוסעת בגוף שלנו, והיא מזהה כל הזמן חלבונים שהתקלקלו, וצ'יק, מעיפה אותם, חותכת אותם לחתיכות ומעיפה אותם. ידעו שהחלבונים חשובים, ידעו שהחלבונים מיוצרים, ידעו שהחלבונים מתפרקים, והנעלם הגדול היה כיצד מפורקים החלבונים. לאברהם היה את הדרייב דווקא להיכנס לשם מתוך הנחה, הוא גם היו לו ממצאים ראשוניים, הוא היה בפוסט דוקטורט בסן פרנסיסקו, הוא רק חזר, הוא היה ילד צעיר, אתה יודע, מרצה צעיר פה. מלמדים ילדים על מדע שיש היפותזה ואתה עושה אז ניסוי ואתה עוד מאשר ומפריך את ההיפותזה, זה לא הולך ככה. האמת היא שאנחנו הולכים מדע רטוב, יש מטרה, ואתה רוצה להגיע למטרה. אחרי שאתה יודע הרבה, אז אתה יכול לעשות היפותזה. איינשטיין אמר שהדבר הכי חשוב אצלו היה האף. הוא הריח לאיזה כיוון ללכת, כן? ולא ההיפותזה, כלומר, אלא
הוא הלך לפי תחושותיו, לפי האינטואיציות שלו. זאת אומרת, האינטואיציות שהיו לך... כן, היו קשורות לפירוק חלבונים. רצינו לדעת איך מתפרקים חלבונים, ידענו שצריך אנרגיה לפירוק חלבונים, אבל לא היה לנו מושג איך האנרגיה הדרושה. קודם כל, מה הם החלבונים? אז החלבונים הם אנחנו. הדם שלנו, החלבון האדם של הדם שסוחב חמצן הוא חלבון. השרירים שלנו בנויים מחלבונים, מערכת העיכול שלנו, הכליות, העיניים, כל זה חלבונים. עכשיו, החלבונים הם בעצם שרשראות שבנויות מאותיות, יש 20 אותיות, כמו מילים, תחשוב, שפה עברית, 24 אותיות. חלבונים יש להם 20 אותיות, הן נקראות חומצות אמינו, והן מחוברות בשרשרת, וכל חלבון יש לו שרשרת כמו מילה באורך מסוים. וזהו, נורא פשוט. מה היה קורה אם לא היה לנו חלבונים? מה קורה אם לא היה לנו חלבונים? לא היינו. לא היית רואה. אתה רואה בגלל חלבונים, ואתה שומע בגלל חלבונים, ואתה נושם בגלל חלבונים, והשערות שלך זה חלבונים, והעצמות שלך זה חלבונים, והשרירים שלך זה חלבונים. אין חיים בלי חלבונים. נכנס לראש, אני מוכרח להבין כיצד מפורקים החלבונים, וכיצד צריך אנרגיה, ועבדתי על זה לבד, והסטודנטים, האמת, בשנים הראשונות, הייתי אומר, 5 שנים הראשונות לא התקדמנו בכלל. הייתי עקשן, כן. היה באמת מין חשמל באוויר כזה, זה היה נורא מרגש, אני יכולה להגיד, זה באמת בזכותך שתמיד הייתה מטרה מאוד רחוקת טווח, מין חזון כזה שהתממש לדברים נורא קטנים ביום-יום. האמנו גם שזה יצא מזה. הוא הדביק אותנו, אין מה להגיד באמונה. יש לו אמונה עד היום. כמו איש דתי, אני לא יודעת להסביר את זה. אני חושב, הקשיים הפיזיים שהיו כאן, זה נותן לך מין סיפוק מיוחד, שבתנאים כאלה אתה מצליח ליצור משהו, זה מיוחד, כן. המכשירים שמתקלקלים, המקפיא שמתקלקל ובאים באמצע הלילה להעביר למקפיא אחר, זה לא היה תענוג. היה לנו הרבה כסף גם כן למחקר, היה מעט כסף למחקר, אז היינו תלויים בכחות השערה, בכל מכשיר שלא התקלקל. אתה זוכר שהאור הגיע? אי אפשר שלא, זה היה. לא היינו קבוצה כל כך גדולה. פה היינו 10 בסך הכל. כן, את זוכרת? מה את זוכרת? אני זוכרת ילד. ילד. עתיר אנרגיות. הוא באמת תמיד הביא הרבה שיטות חדשות והתרגשויות רבות. אבל זה תמיד הלך לכל הכיוונים, גם אם משהו לא הלך, אז הצעקות הגיעו עד התקרה, הוא שונה, עד היום הוא שונה. משכו אותי 2 דברים, א' שהוא כמובן צעיר, ב' שמעתי שהוא מצוין, הכל הוכח כנכון. היה בחור עם המון מרץ, עודף מרץ, כן. גם עכשיו, היה תלמיד מאוד אסרטיבי. והוא שפך אבנים על הדרך, אמר, תשמע, יש רעיון, לא בטוח שהוא יעבוד, יש איזו מערכת שהיא רק תיאורטית, אני חושב שישנה, יש עדויות שהיא קיימת, וזה היה איזה משהו, היה איזה ניצוץ הרפתקנות וניצוץ גדול של אי ידע. גם בסגנון. אז אמרתי לעצמי, וואי, זה האדוונצ'ריזם הזה, ההרפתקנות הזאת מוצאת חן בעיניי, נצא לדרך, נהפוך לסטודנט לדוקטורט שלו. Ladies and gentlemen, please welcome the Nobel laureates of the 64th Lindau Nobel Laureate Meeting.
Well, good early afternoon, everybody. What I'll tell you today is a marathon that we have been running for the last almost 35 years, the discovery and then the deeper exploration of the ubiquitin system. עכשיו, למה חלבונים מתפרקים בכלל? למה אני לא נולד, גדל, וכל החלבונים שלי, חלבוני אדם וזה, חיים איתי עד, איך אומרים היהודים? 120, נכון? So we need to exchange them because of quality control, because proteins, as you all know, are very sensitive structure. They're getting misfolded, denatured, mutated, affected by post-translational changes like oxidation and so on and so forth. So there is a constant need to remove damaged, harmful, inactivated proteins that are useless and to replace them with new ones. So you see that there are many good reasons why we have to degrade proteins, and we have to degrade them at quite a high rate, and just to give you the number, we are removing daily 6 to 8% of our proteins. זה מדהים לחשוב שבכל מיליארדי התאים שמרכיבים אותנו, כל שנייה מתבצעת הפעולה הזאת כל הזמן בעצם, נכון? כן, כן, כן. מעריכים שפירוק חלבונים, או תחלופה של חלבונים, זה גם יצירה וגם פירוק, היא בערך 30-40% של תצרוכת האנרגיה הבסיסית שלנו. יש מה שנקרא תצרוכת האנרגיה הבסיסית. אם אתה שוכב כל היום ולא עושה כלום, גם כן אתה שורף כ-1,700 קלוריות, כן. לא מספיק בשביל דיאטה, אבל טוב לדעת. אתה שורף חלבונים רעים, אני שורף חלבונים רעים. זה אונליין הדבר הזה. כל הזמן אתה נמצא בטמפרטורה גבוהה בחמצן, אתה כל הזמן, החלבונים שלך ניזוקים, ואתה כל הזמן מפרק ומייצר חדשים, מפרק ומייצר חדשים. בוא נחשוב על ניסיון נורא פשוט, על מטאפורה מאוד פשוטה, שזאת הביצה. מה אנחנו רואים פה? ביצים. ביצה. נכון? עשיתם מישהו מכם עשה כבר ביצה מטוגנת פעם? נכון, נורא פשוט. לוקחים ביצה, שמים אותה על המחבת ומקבלים ביצה, נכון? יש אפשרות לקחת ביצה מטוגנת ולהחזיר אותה חזרה לקליפה ולהפוך אותה לביצה לפני הטיגון? לא. למה? למה קל כל כך לעשות ביצה מטוגנת? ואי אפשר לקחת ביצה מטוגנת ולהחזיר אותה חזרה לקליפה? כי כבר עשינו תהליך שאי אפשר... היא עברה תהליך, נכון. איזה תהליך היא עברה? טיגון. של טיגון. בלתי הפיך. וואו, איזה מילים נהדרות אני שומע פה. היא עברה תהליך בלתי הפיך. של מה? מה שם היה בתהליך הזה? חימום. וואו, נהדר. חלבונים לא אוהבים חום. נכון, הם לא אוהבים חום. במים אין חלבונים. ולכן מים כן ניתן להחזיר אותם חזרה. אני יכול לקחת קרח ולהפוך אותו למים. אני יכול לקחת את המים ולהרתיח אותם ולעדות אותם. ואני יכול לאסוף מחדש את המים, אם אני אקרר אותם, אני יכול לקחת את המים שאספתי ולהחזיר אותם לפריזר ולהקפיא אותם. עם מים אני יכול ללכת הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, בלי שום בעיה. עם ביצה, אף פעם לא. משהו קורה לחלבונים בחום שלא ניתן להחזיר את זה חזרה. בואו נעבור עכשיו לגוף האדם. בסדר? גוף האדם. חלבונים לא סובלים טמפרטורה גבוהה. הם לא סובלים גם את הטמפרטורה של הגוף, 37 מעלות. חלבונים לא סובלים חמצן, אבל אין ברירה, אנחנו חיים בחמצן, כי אנחנו צריכים חמצן. בקיצור, חלבונים ניזוקים. הם כל הזמן ניזוקים. וכשהם ניזוקים, צריך לסלק אותם. כי אם לא נסלק אותם, הם יגרמו לנזק. Which is amazing. Number that the man that stands in front of you now on July 1st, 2014 was not made of the same proteins just merely 4 months ago. So it raises some nice philosophical questions. Who am I anyway if I'm not the same? How is it that our software, which is our high functions of the brain, are maintained nevertheless
we are exchanging the hardware. היה ידוע שנגיד, כשחלבונים מתקלקלים צריך לפרק אותם, אחרת הם ירעילו את התא, הם יתחרו עם החלבונים הנורמליים, וזה גורם לכך שהתא לא יכול לחיות. והיה גם ברור שחלבונים צריכים להיות מבוקרים. פה מדובר על הרס עצמי, השרירים שלי נהרסים כל הזמן. הדם שלי, העיניים, כל מה שבונה אותי נהרס, וזה צריך להיות מבוקר. ולכן הגוף, כדי לשלם את מחיר החיים, שהוא קלקול החלבונים, היה צריך לפתח מערכת שתעיף אותם החוצה ותנקה את הגוף. כאן זה צילום שנעשה בסוף קיץ 1979 במעבדה של ארני רוז. זה ארני רוז, המארח שלנו. זה הייתי אני, קצת צעיר יותר מאשר עכשיו. זה היה הסטודנט שלי, אהרון צ'חנובר, שזכה, שהוא חילק איתי את הפרס נובל בגלל חלקו במחקר הזה. קשרים מאוד אינטימיים בסך הכל, לא? זה הרבה שעות ביחד, זה עבודה מאוד... כן, זה הרבה שעות. זה לא לסוליסטים. לא, זה עבודת צוות. המחקר הזה עבודת צוות, בפירוש, כן. באדם אחד לא יכול לעשות את זה. When I started out, Simpson had just observed that if you starve an animal, it doesn't break its proteins down. Which seemed strange because if you starve an animal, you need some breakdown of material. And so the question was, why didn't it break its proteins down? איך בעצם נוצר הקשר עם ארני רוז? הייתי בכנס שנה לפני כן, וידעתי שבאה שנת שבתון, וחיפשתי איפה לעשות את שנת השבתון, ואז היו אנשים בשטח שהפילוק חלבונים לא היו הכי טובים. ופגשתי את ארני רוז, הוא אומר, אני גם מתעניין בפילוק חלבונים. אז אמרתי לו, איך זה יכול להיות? אם כן, איך יכול להיות שלא ראיתי שום פרסום ממך? הוא אומר, לא שווה שום דבר לפרסם על פילוק החלבונים, זה לא שווה. Well, I thought he was crazy. So why do you think that he wanted to come to your lab? That's a good question. He said it was your sincerity that he liked. Oh yeah, I was... Yeah, people took advantage of it, but in any case... צוות קצת מוזר, מגוון, כן, כל אחד עם האופי שלו, כן. ארני רוז הוא איש מאוד מבריק, אנליטי. הוא אוהב, תיתן לו בעיה כמו מתמטיקה, והוא יפתור אותה. אני, כפי שאמרתי, יותר אינטואיטיבי, אני מרגיש שזה חשוב. עכשיו, אהרון היה הבולדוזר. So Avram was the thinker, and Aaron was the experimentalist. I mean, he had to do the experiments. Mm-hmm. And you? I just sat around. השלב הראשון היה שהקמנו מערכת במבחנה. מערכת שבו אפשר לפתוח את התא, וגם כשאתה פתחת את התא ויש לך את זה בצורה מסיסה, אתה מקבל את אותו התהליך. אנחנו כמו שענים, אמרתי לך, אנחנו כמו שענים. כדי להבין איך שעון עובד, לא הסתכלנו את התא, זה מורכב מאוד. יש לך תא, הנה התא, יש בפנים גרעין ויש עברונים, כל מיני, וקוראים דברים בפנים. עכשיו, אתה לא יכול לדעת מה קורה, זה כמו שעון. אתה רוצה לדעת מה קורה בשעון, נגיד, המכני הישן. לוקח מברג עדין, מפרק אותו. מוציא את גלגלי השיניים, בודק איך כל אחד עובד, מחזיר בחזרה, אם זה עובד, הבנת איך עובד השעון. יצרנו מערכת מאוד פשוטה, שמפרקת חלבונים לא בתוך התא, אלא במבחנה, שמורכבת ממרכיבים בודדים, והרכבנו אותם אחד-אחד, וראינו פשוט איך היא עובדת, זה הכל. אז הורסים את הקרום שלו שמקיף אותו, ואז נשפכים החוצה כל החלקים בפנים. הגרעין עכשיו בחוץ, העברונים, וכל החלבונים, נגיד יש 10,000, 15,000 חלבונים שונים, נמצאים כאן. עכשיו אתה יכול לקחת את זה ולקחת ולמצוא שהמרכיב הזה הוא חשוב, ואחרים לא חשובים. שהמרכיב הזה הוא חשוב. לכן אתה מקטע את זה, אתה מוצא את זה. אז קיטוע, אתה קודם כל מחלק את זה לשני חלקים, את כל 10,000. אחר כך אתה רואה שמקטע אחד הוא פעיל, השני לא פעיל, אתה ממשיך לקטע הלאה, עד שאתה מגיע בסופו של דבר לחלבון הבודד. זה נקרא גל
פוליאקרילמיד, שיש לו חורים בגודל מסוים, או חורים בגודל שאנחנו יכולים לקבוע אותו. מעבירים דרכו תערובת של חלבונים. חלבונים גדולים וחלבונים קטנים. הגל הזה מאפשר לחלבונים קטנים לרוץ קדימה, כי הם יותר קל להם להשתחל בין החורים, וחלבונים יותר גדולים, קשה להם להשתחל בין החורים, אז הם נודדים יותר לאט. וזה בעצם מפריד לפי הגודל, מפריד חלבונים לפי הגודל. זאת אומרת, זה מעין, אם אני אומר את זה באופן פשוט, זה מעין מסננת. מעין מסננת כזאת. אני חושב אולי באמת, אם אתה שואל, מה באמת היה, רגע, אם יש כזה, זה היה על פני חודש וחצי בפילדלפיה, בקיץ של 79. The critical experiment that made the whole thing was when he did his chromatograms, they found this 76 amino acid protein that was called ubiquitin. מצאנו חלבון קטן, לא ידענו מיהו, לא ידענו מה הוא עושה בכלל. We called it ubiquitin because that was what was identified before as something that occurred in a lot of places. מצאו שהוא נמצא בכל תא ותא, ולכן קראו לו יוביקוויטין. יוביקוויטין זה מצוי בכל מקום. היה גם מישהו מהאקדמיה ללשון שהציע שם מצויון, אבל זה לא התקבל. ברגע שראינו שזה לחלבונים, להרבה חלבונים, ראינו את זה, אני זוכר את היום, זוכר את התמונה, את הפילם, אז הבנו שנמצא כאן משהו גדול ומשהו חשוב, וגם שמצאנו שיש לנו עכשיו היפותזה. לא המצאנו כלום. גילינו משהו שהיה מונח שם מיליוני שנים. צריך להבין, לא המצאנו דבר. אבל הבנתם את עוצמת הגילוי. לא. לא? הבנו את החידוש שבו. בשום פנים לא היה לנו מושג על העוצמה. תמיד שואלים אותי אם חשבת על נובל בזמן הגילוי, אז לא. למרות שאין לי לא, אז אמרתי, יש לו הברקות. הוא אמר, for that you will get the Nobel Prize if you live long enough. I never said that. אז בסוף גם הוא קיבל, כן, ושנינו חיינו מספיק זמן, אז אני שמח. Focusing means that at the end of the road, you will be identified. What's your name? I'm Katja. I'm German, but I do live in the United States. So you want to get to a position, it may be ideal, that somebody will say, and from now on it will be said, that Katja is Mrs. some discovery, that you are identified with the discovery. And that doesn't take one chapter, it takes building it. So, identify yourself. And then it doesn't matter what you do. Because at the end of the day, we are human beings. And we are very egocentric. Let's admit it. We are very egocentric and we want people to know about us. We want not to be famous, forget about being famous, but we want to have identity, we want to have self-identity. Completely confused. I signed you in 2 languages. You got it in Hebrew and in English. המשפחה שלך שילמה מחיר? המשפחה האישית שלך כל השנים האלה? אני לא חושב. תראה, קשה למדוד את זה. אשתי נהדרת, אתה יודע. נשוי נשוי 39 שנה. וגם לה יש קריירה, היא רופאה, אבל היא הבינה הכל, אתה יודע, לא הפריע לאף נסיעות לחו"ל, לא שאלה אף מה, אתה יודע, היה... השנים הכי פרודוקטיביות שלך, אתה שם, אבל אתה עושה פרודוקציה, זה לא, אתה לא מצטער על זה. אתה שורף שבתות, שנים, חגים, אין בכלל, זה בלי סוף. זה ממש בלי סוף. נסיעות, גם נפשית, אתה לא מדבר עם אנשים, אתה שרוף בתוך עניין, אתה יודע, זה כזה, כמו מכור לסמים. נקודת הפתיחה האישית הייתה, אתה יודע, בדיעבד כל אחד אומר, וואו, אבל ההורים נפטרו הרי כשהייתי צעיר.
מאוד צעיר, לא? אחים, כן, מאוד. אמא שלי הייתי בן 9, אבא שלי בן 15. אחי גידל אותי. אני אמרתי לך, לא אמרתי לך שהייתי גונב נעלי גומי בחוף? לא, זה לא סיפרת לך? היה לי תיק במשטרה, אני לא יודע אם מחקו אותו או שהוא הלך לאיבוד, אני לא יודע מה היה שם. הייתי גונב ומוכר נעלי אצבע בזה, לא הרבה זמן, קצת. להתפרנס, צריך להתפרנס, לא? עכשיו, זה השולחן שלי, ואני אוהב לעשות ניסויים בעצמי, כן. כל יום אני עושה ניסוי, אני חושב. כל יום? כן, כל יום, כן. כאן יש מבחנה עם יוביקוויטין. פעם הפקנו את זה, ניקינו את זה לבד, עכשיו אפשר לקנות את זה בחברות מסחריות. כן, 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 עכשיו אני קונה את זה. הנה, כתוב על זה יוב. יוב זה יוביקוויטין, בריכוז של 10 מיליגרם פר מיליליטר. אפשר לקנות 5 מיליגרם, אני חושב, $200, משהו כזה. זה בזכות, זה, לכם יש חלק מהעניין? לא, לא, שמייצרים, לא מרווחים, אני מתכוון. לא, כי לא עשינו פטנט, אל תגיד לאשתי. המשפחה שלך הצליחה להבין מה אתה עושה בכלל? כן, אשתי הרבה פעמים אמרה, מה אתה עובד על משהו שאף אחד לא מתעניין? צריך לפרק חלבון אחד מסוים מתוך הרבה חלבונים. הוא עכשיו, קרה לו משהו. עלתה עליו מולקולת חמצן, או הטמפרטורה כופפה אותו, והחלבון הזה הפך עכשיו לחלבון לא תקין. הוא הפך לכזה, הוא התכופף. אנחנו שמים מולקולה שנקראת יוביקוויטין, אנחנו שמים את נשיקת המוות. מדביקים עליו את תג המוות. תג המוות. אבל נשיקת המוות הזאת היא נשיקת חיים לתא, כי זה טוב לתא, כן. החלבון הזה נקרא בשם אוביקוויטין. עכשיו היוביקוויטין קשור כאן. עכשיו החלבון הזה מסומן, ואז זהו, נגזר דינו. נגזר דינו למות. אנזים מאוד גדול, נקרא הפרוטאוזום, והחלבון מוכנס לחלל הפנימי שלו. מין קיבה קטנה, כמו חבית כזאת, או מתחינת בשר אם אתה רוצה. תג המוות הוא בעצם דבק, זה בעצם תפקידו, שמחבר חלבונים פגומים, הוא בעצם המשאית שמביאה אותם אל בית המטבחיים, אל המקצצה, אל המטחנה, אל מה שאתה רוצה, והחלבון מתפרק. עכשיו, זה דבר חכם מאוד, כי יש לך כאן מכונה שמפרקת חלבונים, אבל חשוב מאוד לא לפרק את החלבונים הלא נכונים. לכן הוא לא יכול להזיק לחלבונים שבתוך התא, יש עוד 10,000 האחרים, כי רק מה שמוכנס פנימה, הוא מפרק אותו. עכשיו, מוכנס פנימה רק מה שמכיל את היוביקוויטינים. יש כאן מין רצפטור, מין קולטן כזה שמכיר אך ורק חלבונים שיש עליהם יוביקוויטינים. לכן גם זאת מערכת חכמה שמפרקת אך ורק חלבונים מסומנים. זה מה שגילינו, את הדבר הזה. ומסתבר שזה חשוב מאוד הדבר הזה, המסלקה הזאת, כי אם הוא לא עובד, חלבונים פגומים מצטברים, אנחנו בעולם של מחלות. This system now explains in molecular detail many very important biochemical processes in a cell, like the cell cycle, DNA repair, the immune system response, and so on. And when this system malfunctions, we get disease and even cancer. And we hope also that by knowing this system in detail, we'll be able to make new medicines. גם אבא וגם אמא, זיכרונם לברכה, זכו לראות בקבלת פרס ישראל. זה היה 10 שנים לפני הפרס נובל, ב-1994, הם היו שם, היו מאושרים. אבא עוד אמר לי, תלבש עניבה, זה לא פרס לחקלאות, זה פרס לרפואה. And this is Professor Avram Hershko.
scared the death out of me. Why? Well, I mean, I always felt that it was really not my contribution. I mean, I was just a bystander, and anyways, I really didn't feel that I deserved it, but I must say I was very happy, but I was scared. I wish to convey to you our warmest congratulations, and I now ask you to step forward to receive the Nobel Prize in Chemistry from the hands of His Majesty the King. Anyway, he was very nice to come and help me out. You'll notice this is a walking cane, that I was just at that point becoming more dependent on the cane. Yeah, he's a good pal. בואו. אתם רואים, זה החדר שלי? זה כל מיני מדליות שקיבלתי. זה נראה קצת כמו חדר משחקים. נכון, יש לי הרבה משחקים פה, כי אני אוהב צעצועים. אני אוסף לעצמי צעצועים, כל פעם שאני בחוץ לארץ אני קונה לעצמי צעצוע חדש. והנה המדליה של הפרס נובל, אתם רואים אותה פה, זה אלפרד נובל, שעל שמו נקרא הפרס, ומאחורנית יש ציור של אישה שמסירה את הסעיף מאישה אחרת. האישה הזאת היא המדע, נכון? והאישה הזאת היא הטבע, והתפקיד של המדע הוא להסיר את הצעיף מעל הטבע, נכון? המדע חוקר את הטבע. והייתה גם הזמנה לשגרירות ישראל בשוודיה, כן. ואז, כרגיל, השגריר נואם ומקבל אותנו, והנכדים עשו שמח שם. ופתאום באמצע הייתה מהומה, והופיע איזה איש, ומתברר שהוא עבר דרך אנשי הביטחון, לא רצו לתת לו להיכנס. הוא אמר שהוא חולה שנרפא על ידי התרופה שהייתה סמך התגלית שלנו, כן. הוא היה טייס שוודי שחלה במחלה הזאת מהיהלומה הנפוצה, שאמרתי שאז עוד התרופה הייתה ניסיונית, ניסו עליו את התרופה והתופעות נעלמו. אז זה נגיד גידול שהוצא מעכבר שלא טופל בחלבון שלנו, ואלה גידולים שהוצאו מעכברים שכן טופלו בחלבון שלנו. אני חושב שמה שנקרא, טוב מראה עיניים מהלך נפש. דיוויד גרוס, חתן פרס נובל לפיזיקה בשנת 2004, קיבל את הפרס באותה שנה, הוא דיבר על הידע. והשאלה היא אם ידע מצטמצם, כי אנחנו הולכים ויודעים יותר, או ידע מתרחב. ומסתבר שהידע הוא אינסופי בכלל, והוא ביטא את זה בצורה מאוד פילוסופית, והוא אמר, המוצר המובהק ביותר של הידע הוא יצירת יותר אי-ידע. אז ככל שאנחנו יודעים יותר, ככה אנחנו יודעים כמה אנחנו יודעים פחות. אנחנו לא נסיים את העניין הזה לעולם. זה היופי בדבר הזה שאתה... אין בעיה בשאלות, אין בעיה במציאת שאלות שאין להן תשובות. ולא תהיה בעיה לעולם כנראה.